לזכר נשמת ולעילוי נשמת מרת גליה בת סליימן. עכשיו תהיה מליצת יושר על כל המשפחה, נלמד כמה הלכות בהלכות אבלות, נתחיל בכמה הלכות בהלכות אבלות. על פי ההלכה, אדם שנפטר ביום שישי, משתדלים לקבור אותו לפני שבת קודש, במיוחד כשמדובר בארץ ישראל. ארץ ישראל, כותב הזוהר הקדוש, יש חשיבות מיוחדת, קדושה מיוחדת, שלא להלין את המת. והזוהר כותב דברים נוראים, כותב שכשחס וחלילה מלינים את המת שלא לצורך, זה מטמא את ארץ ישראל יותר מכל טומאה אחרת. זה בנוגע לארץ ישראל, אבל זה לא רק בנוגע לארץ ישראל, זה גם בנוגע לנפטר בעצמו, שיש לו ייסורים כל זמן שהוא לא נקבר, כל זמן שלא מתקיים בו הפסוק כי אפר אתה ואל אפר תשוב. יום שישי, לכן הרבה פעמים יש מלוויות כאלה שמסתיימות ממש ברגע האחרון, ממש דקה לפני שבת סיימו לקבור, והשאלה נשאלת האם יום שישי נכלל בתוך שבעת ימי האבלות. אומרת ההלכה שישנה מחלוקת ראשונים, האם היום השישי, כשלא הספיקו לשבת בו, לא חלצו מנעלים עדיין, לא קיבלו ניחומים, לא ישבו עדיין על כיסא נמוך, האם ביום שישי שכזה גם הוא עולה למניין שבעה? נפסק להלכה שכיוון שההלכה כדברי המיקל באבל, אז אפשר להכליל את יום שישי אפילו כשהקבורה הסתיימה בדיוק בשקיעה והאבלים לא הספיקו עדיין לשבת, יום שישי עולה. במה דברים אמורים? ביחס ליום שישי, שאז אנחנו מרוויחים יום אחד מתוך השבעה בלבד. אבל אם מדובר בערב חג, שכידוע לכולם, החג מבטל שבעה. מכיוון שהחג מבטל שבעה, אם יעשו את הקבורה ויגיעו עם הקבורה בערב חג בדיוק בשקיעה, והאבלים לא יספיקו לשבת אפילו רגע אחד, לא לחלוץ נעליים אפילו רגע אחד, אז נמצא שיש כאן הפסד של שבעה ימים. אז אנחנו על הספק הזה מוכנים לוותר, ככה נפסק בהלכה, מוכנים לוותר על יום אחד, כשזה יום שישי, ואנחנו נחשיב אותו ליום אחד מהשבעה, זה מקובל. אבל כשזה ערב חג, וכתוצאה מהערב חג אנחנו נבטל את כל השבעה כולה, זה לא מקובל. לכן אם בערב חג קרה כדבר הזה שסיימו את הקבורה ממש לפני השקיעה, לא עושים ולא הספיקו לשבת, אז אחרי החג יתחילו לשבת, וזה לא נחשב להם כאילו הם סיימו את השבעה מיד. זה הבדל בין אם זה יום שישי או שזה ערב חג. זה הלכה אחת בהלכות אבלות. הלכה שנייה ששייכת להלכות אבלות, שנפתח בדברים האלה, כאשר מדובר על אדם שהוא, אביו או אמו, היו חולים כבר על ערס דווי, ואשתו מעוברת, וככה יצא שבתוך ימי שבעת האבלות הוא צריך למול את בנו שנולד לו. איך הוא מתייחס לעניין הזה מבחינה הלכתית? זאת אומרת, מה מותר לו ומה אסור לו בתוך ימי השבעה? אז בוא נאמר שאם הדבר היה קורה בתוך ימי השלושים, אז בתוך ימי השלושים אין לו אבלות כלל. זאת אומרת, הוא לובש בגדים חדשים, הוא נועל את הנעליים כמובן,
מוזיקה, אין את ההלכות של האבלות של 30, מכיוון שזה ברית מילה, זה שמחה של מצווה. אבל אם זה קורה בתוך ימי שבעת האבלות, אז אומרת ההלכה שבגדי שבת הוא יכול ללבוש, נעלי אור הוא יכול ללבוש, מוזיקה לא, רק בזמן אחד מעניין, הפוסקים כותבים שמותרת המוזיקה, בזמן שמובילים את התינוק, מכניסים אותו, ברוך הבא של אליהו הנביא, זה מותר אז מוזיקה, אבל מעבר לזה לא. מותר להביא הבן לשבת על כיסא גבוה, לא על כיסא נמוך, כל זמן משך סעודת המצווה. כמובן שמותר לו בשר, זה ביחס לכל האבלים, מותר לו בשר, מותר לו יין, רק עונן אסור לו בשר ויין. ועוד פרט אולי ששכחתי, כשהוא מגיע לבית הכנסת והוא בתוך שבעת האבל, לא עולה לתורה בתוך שבעת ימי האבלות, אלא אם כן זה אבל מיוחד, איזה כהן או משהו כזה שהוא היחיד, ואם לא ייתנו לו לעלות אז ייראה שאבלות בפרסיה. אבל אבל רגיל לא עולה לתורה, אבל אם הוא אבי הבן ונניח הברית מתקיימת בבית הכנסת והוא בא לבית הכנסת, נותנים לו עלייה לתורה, עם זה אין לו בעיה כלל. עד כאן דיברתי ביחס לברית, מילה אחת ביחס לפדיון הבן, אדם ש... כן, כי כן, יש הלכה שאבי הבן יעלה לברית מילה. אבל... כן, אם הוא אדם כזה שתמיד עולה, כמו רב בית הכנסת או כמו רב או כהן, אז אסור לו ללמוד תורה, אבל, אז הוא לא עולה לתורה. אבל אם הוא, אם הוא כהן או רב בית הכנסת, כיוון שזה תמיד הוא עושה, אז אם הוא לא יעלה, זה יהיה אבלות בפרסיה, זה מותר. לגבי שבת או לגבי כל יום? אני אומר אפילו ביחס לכל יום. כל יום גם? כמו כהן בבית... אבל אבלות בפרסיה כל יום. שבת זה בעיה. אני אתן לכם דוגמה. האבלות בפרסיה, זאת אומרת, אם למשל כהן, והכהן הזה הוא היחיד בבית הכנסת, כהן, אז אני לא אחייב אותו, או שהוא עושה אצלו מניין בבית. אני זוכר שהייתי בניחום אבלים אצל הרב קץ, כפר חב"ד, הרב ראש ישיבה, אז הוא היה הכהן היחיד בבית, אז הוא עלה. כשיש כהן אחד ואין מישהו אחר, לא נגיד לו לצא, כי זה שונה. לא, זה אבלות ביום חול. בנוגע לשבת, זה אבלות בפרסיה, זה שבת. בנוגע ל... בנוגע ל... נחזור חזרה, בנוגע לאבי הבן, מכיוון שמצווה לעלות אותו, בגלל שהוא יש לו ברית, אז מעלים אותו גם בתוך שבעה. אם הוא בא לבית הכנסת, שבבית הכנסת הזה הולך להתקיים עכשיו הברית, אז יש לו דין מיוחד. אבל מעבר לזה, לא, אין לו עלייה. נעבור מילה אחת בנוגע לפדיון הבן. אדם שיצא לו פדיון הבן ביום, יצא לו פדיון הבן בתוך שבעה. פה כותב השבות יעקב, יש הבדל. פדיון הבן בשונה מברית מילה, ברית מילה נאמר עליו, זה יום טוב שלו. אם זה יום טוב שלו, יכול ללכת עם נעלי אור, לפחות לברית מילה. אבל כשמדובר רק בפדיון הבן, אז למען המצווה יהיה מותר לו, כותב השבות יעקב, להחליף לבגדי שבת, אבל ללבוש נעלי אור, זה לא מתירים. זה יהיה הבדל בין פדיון לבין ברית. כי הפדיון לא מכיל קדושה על היום כולו. עוד נקודה אחת בהלכות אבלות, לפני שאני עובר להלכות אחרות. סעודת הבראה. סיפרתי קודם שכאשר האבלות חלה ביום שבת, ממש לפני שבת, הסתיימה הקבורה ממש לפני שבת, אז מותר להחשיב את היום השישי כאילו הוא אחד מימי האבלות. לא מותר, אלא זו ההלכה, בדיעבד. השאלה היא, מה יהיה הדין בנוגע לסעודת הבראה, אם לא הספיקו לעשות סעודת הבראה? זה אי אפשר, זה ממש נכנסו לשבת.
מה הדין בנוגע לערב יום טוב? מה הדין בנוגע לערב פסח סעודת אברהם? ומה הדין בנוגע לערב יום כיפור סעודת אברהם? אז כתבו הפוסקים, הרדווז ועוד, שבנוגע לערב שבת מברים, אבל אם אין זמן לעברות, כבר נכנסה שבת, אין סעודת אברהם. דנו הפוסקים, האם מעבירים את סעודת האברהם למוצאי שבת? נפסק להלכה שלא מעבירים, כיוון שעברו 24 שעות, אין סעודת אברהם. סעודת אברהם זה ב-24 שעות ראשונות. זה בנוגע לערב שבת. בנוגע לערב יום טוב, עושים סעודת אברהם. בנוגע לערב פסח, לא עושים בערב פסח סעודת אברהם, כדי להיכנס לליל הסדר כשרעבים. בנוגע לערב יום כיפור, מכיוון שמצוות היום באכילה, עושים סעודת אברהם, אבל עד זמן המנחה. מעת שהגיע זמן המנחה, המצווה היא סעודה מפסקת, ואין יותר דינים של סעודת אברהם בערב יום כיפור. הלכה אחרונה, והיא אולי חשובה מאוד, הגמרא פוסקת להלכה, וככה בשולחן ערוך גם כן, הלכה כדברי המיקל באבל. כשיש לנו מחלוקת, אנחנו הולכים כמו הדעה של המיקל דווקא. השאלה היא, האם בכללי הפסיקה, כל פעם שיש מיקל, אנחנו הולכים כמותו? אני יכול למצוא מיקלים בלי סוף, על כל צד אנחנו נמצא מיקל. האם יש לכלל ההלכתי הזה איזה שהם הגדרות? אז אני אספתי את הכללים, כמה נקודות. הכלל הראשון, אם המנהג היה להחמיר, לא אומרים ההלכה כדברי המיקל באבלות. המנהג עובר בעניין הזה. זה מביא אחידה בכמה וכמה מהספרים שלו. הלכה כדברי המיקל באבל, אבל לא נגד המנהג. כלל ראשון. כלל שני, מחלוקת. האם הלכה כדברי המיקל באבל רק בדרבנן, או הלכה כדברי המיקל גם בדאורייתא? מחלוקת פוסקים. לכאורה, האבלות דאורייתא זה האבלות ביום הראשון. אחד מהדברים ששייך לאבלות ביום הראשון זה הנחת תפילין. פארך חבוש על ראשך, לגבי יחזקאל, למדו שלא מניחים תפילין ביום הראשון, וכך נפסק בשולחן ערוך. לעומת זאת, על פי הקבלה והסוד, מביא את זה בספר מעבר יבוק, המנהג היה גם ביום הראשון, המנהג לפי מעבר יבוק, להניח תפילין גם ביום הראשון. לא כמו שכתוב בשולחן ערוך. וכאן אנחנו נכנסים לשאלה, מן הדין, דין לכאורה, איך שלמד אותו, יום ראשון אבלות, אז זה כולל גם תפילין, אז כאילו מדאורייתא, לפי אותה שיטה, לא מניחים תפילין? ולפי השיטה שאומרת שעל זה זה לא נאמר, על תפילין זה לא נאמר, מניחים תפילין. אז אין על זה דין של אבלות. המנהג היה בחב"ד, שמניחים תפילין ביום ראשון, בלי ברכה, על פי מה שכתוב בספר מעבר יבוק. וכנראה על מה הסתמכו, אף על פי שבשולחן ערוך, ההלכה היא שכשיש מחלוקת בין הפשט לקבלה, פוסק האדמור הזקן באורח חיים סימן חפזיין, שפוסקים כמו הפשט, כמו הגמרה, דינא דגמרה. אבל בסידור של האדמור הזקן, הוא חזר בו, והוא כותב שלמעשה פוסקים כמו המקובלים, כשיש מחלוקת בין הפשט, בין הגמרה, לבין הקבלה. כנראה על זה הסתמכו בחב"ד שהיו מניחים תפילין. זה משהו ייחודי, כי גם החסידויות האחרות לא מניחות תפילין ביום הראשון. זה משהו ייחודי לחב"ד. והייתי אומר שאולי אם אנחנו ניקח את התפילין ביום הראשון לפי המנהג שלנו, יהיה אפשר להכריע לשיטתנו, לשיטת חב"ד, את המחלוקת האם הלכה כדברי המיקל באבל זה רק בדינים דרבנן או גם בדינים דאורייתא. אפשר היה להגיד שמכיוון שאצלנו מניחים תפילין זה גם בדינים דאורייתא,
ולמעשה הרבה מהאחרונים מהסיבות שלהם פסקו שזה גם בדיני דאורייתא, אסף אותם ביביע עומר באריכות גדולה שזה גם בדיני דאורייתא. עוד כלל, הלכה כדברי המיקל באבל, ואין הלכה כדברי המיקל באנינות. אנינות שעד הקבורה דווקא שמה יכולים אפילו להחמיר, לאו דווקא הלכה כדברי המיקל. והכלל האחרון, כאשר יש דעה דחויה בפוסקים, דעה שמופיעה בבית יוסף או מופיעה בראשונים אחרים, אבל זה דחוי, להלכה דחו אותה, האם גם שם מצרפים אותה הלכה כדברי המיקל? אז הפוסקים אומרים פה לא, דעה דחויה לא נחשבת, לא מצרפים אותה כהלכה כדברי המיקל. ואין לומר שהמנהג שלנו לפי המעבר יבוק להניח תפילין ביום השביעי, ביום הראשון של האבלות, זה, אנחנו רואים שאנחנו כן משתמשים בדעה דחויה, כי בשולחן ערוך לא נפסק ככה, כי זה לאו דווקא דעה דחויה, זה פשוט כלל בכללי פסיקה, אם הולכים לפי הפשט או שהולכים לפי הקבלה, זה לאו דווקא גדר של דעה דחויה, לכן אני מסופק האם אצלנו יהיה כלל שונה, האם אנחנו הולכים בדעה דחויה כדברי המיקל גם כן או לא. לכאורה לא, כי זה לא נקרא דעה דחויה, זה לא דחוי מתוך ה... מתוך המסע המותן ההלכתי. איך? כאילו שכן, כן, זה ככה יוצא. כן, אנחנו מקלים בדיני האבלות. הלכה כדברי המיקל באבלות. טוב, אני, זה הפתיח, רציתי לדבר קצת על הלכות אבלות כפתיח, ונעבור עכשיו לכמה הלכות בהלכות שבת. הלכה ראשונה, כשעושים קידוש אחרי שבעל הבית מקדש, אז הוא רוצה לשתף את כולם בכוס של ברכה. יש ברעיון שתי אפשרויות איך לעשות את זה. יש אפשרות אחת, למזוג, הוא שותה, אחרי שהוא שותה הוא מתקן את הכוס, כמו שנפסק בשולחן ערוך בסימן קוף פי ג' באורח חיים, תיקון הכוס. אחרי שהוא מתקן את הכוס, הוא מוזג לכוסות אחרים ומחלק למסובין. זה אפשרות אחת. אפשרות נוספת, שבהנהגה הזאת נהג הרבי לפעמים, אני לא יודע מאיזה סיבה, אבל יכול להיות, אדם עושה קידוש, עוד לפני שהוא שותה הוא שופך לכוס אחרת, ואחר כך שותה. אני משער שזה משהו שקשור עם סיבה בריאותית, אולי לא להדביק מישהו אחר, אם אתה יודע שאתה מצונן או משהו כזה, גם דבר הזה מותר, לשפוך קודם לכוס אחרת ורק אחר כך לשתות מהכוס שלך. פה לא צריך לתקן שום דבר. ואפשרות שלישית, לקחת את הכוס קידוש לשתות, להעביר את הכוס קידוש מאחד לאחד, וגם זה לפי מנהג הספרדים לפחות, אפשר בלי לעשות תיקון, מעבירים את הכוס עצמה בלי לעשות תיקון. בנוגע לשיטתו של האדמו"ר הזקן, אנחנו מוצאים לכאורה סתירה, סתירה לכאורה בדבריו. במקום אחד, בסימן קוף צדיק, באורח חיים, האדמו"ר הזקן כותב בסעיף A, שאם מישהו רוצה מהכוס עצמה לשתות ולהעביר לאחרים, צריך תיקון לפני שהאחרים שותים, אפילו שזה מהכוס עצמה. לעומת זאת, בהלכות פסח, סימן ת' ע' ב', סעיף ת', שם כותב האדמו"ר הזקן שאפשר לאדם לעשות בליל הסדר כוס גדולה שמכילה כמה רביעיות, והוא שותה רביעית, מעביר לשני שישתה עוד רביעית ועוד רביעית, והוא לא מזכיר שצריך לתקן מפעם לפעם. דנו בזה, האם יש פה סתירה או חזרה? לדעתי הענייה אין פה לא חזרה ולא סתירה. יש לנו כלל בגמרא, כאשר פוסק כותב
הגמרא אומרת את זה ביחס לסוגיות תלמודיות. האם סוגיה בדוכתא עדיפה או לא? הגמרא פוסקת סוגיה בדוכתא עדיפה. אבל ישנה שאלה, האם סוגיה בדוכתא עדיפה? מה פירוש סוגיה בדוכתא עדיפה? האם יש לך סוגיה בגמרא ויש לך סוגיה מקבילה, ופרט מסוים מופיע בסוגיה העיקרית ובסוגיה המקבילה שהיא מביאה את הדברים בדרך אגב לא מופיע, האם אתה יכול ללמוד מזה כלל שהגמרא חזרה בה, אם זה מאוחר יותר? לא. סוגיה בדוכתא עדיפה במקום העיקרי מביאה את כל הפרטים. במקום שאינו עיקרי היא לא אמורה להביא את כל הפרטים. אל תלמד מזה שהיא לא הזכירה שם את כל הפרטים שכאילו חזרה בה. שאלה בפוסקים, האם סוגיה בדוכתא עדיפה זה רק בגמרא או גם בפוסקים? ואדמור הזקן בכמה וכמה פעמים בקונטרס האחרון שלו מדבר על המגן אברהם, שפעמים רואים שהוא מביא בדבריו דבר ובמקום אחר הוא משמיט. אומר אדמור הזקן, האם אני יכול ללמוד מזה שאדמור הזקן, שמגן אברהם חזר בו? אומר לו, לא חזר בו. סוגיה בדוכתא עדיפה גם בפוסקים. במקומו הוא אמר את זה. שלא במקומו הוא לא אמר את זה, כי אין דרכו להביא כל הפרטים שלא במקומו. כיוון שאדמור הזקן מביא את זה ביחס למגן אברהם, זה פשוט שזה גם ביחס לעצמו. דיני כוס, זה נמצא בהלכות כוס של ברכה, דיני כוס של ברכה נמצא בסימן קופצדיק. הם לא שייכים להלכות הפסח. זה שייך להלכות הפסח, אבל הם לא העיקר בהלכות הפסח. כשרוצים ללמד אותי את דיני ארבע כוסות, מלמדים אותי בתף עין ב', אבל שם יש פרטים של ארבע כוסות של ליל הסדר. שם אין גדר של פרטים ביחס לשאר דיני הכוס, לכן סוגיה בדוכתא עדיפה. זה צד אחד. מי שירצה להתעקש, אז יש לנו משנה ראשונה ומשנה אחרונה. איזה הלכות כתב אדמור הזקן לפני, איזה הלכות הוא כתב מאוחר יותר. הרבי מביא בהגדה של פסח מיד בהתחלה, הלכות פסח היו הראשונות שכתב אדמור הזקן, והדפיס אותם עוד בשבטו, בשבט התחכמוני, אצל המגיד ממזריץ'. הלכות פסח הם הראשונות, קוף צדיק היה אחריו, אפילו שזה לא לפי סדר השולחן ערוך. אז אין פה שום שאלה שאנחנו לדידן, חסידי חב"ד, צריכים להעביר, לתקן את הכוס. אחרי שמתקנים את הכוס, להעביר לכוסות אחרות, אין שום בעיה. אם רוצים לשתות מהכוס עצמה, יצטרכו לתקן אותו כל פעם. זה לא כמו שפוסקים הספרדים, וזה לא כמו שפוסק המשנה ברורה. אבל אדמור הזקן כותב ככה הלכה למעשה. בכוס... אני לא יודע, אני רוצה להגיד שזה מופיע, יש פה סתירה, לקחתי על עצמי את האחריות הזאת, מפני שיש פה שני מקומות, יש פה שני מקומות, העירו על זה כבר בשולחן ערוך הקצר בהלכות שבת, שבהלכות פסח אדמור הזקן כותב לא, במשך שנים ארוכות גם ככה הייתי מורה גם כן, לא צריך, הייתי אומר ככה, מפני שבהלכות פסח הוא לא אמר, אז הוא כנראה חזר בו. אבל כשהתעמקתי יותר בכללי הפסיקה שבו אנחנו עוסקים עכשיו, כללי הפסיקה מתאים יותר לבוא ולומר שסימן קוף צדיק זה הלכת הבדוכתא, ואילו סימן תף עין ב', קודם כל אפשר להתווכח האם הוא היה צריך להגיד את זה, כי זה מופיע שם רק בדרך אגב. אבל אפילו אם היה צריך להגיד, זה לא דוכתא, זה לא העיקר, אז למה... לדין ארבע כוסות, כן. נכון. נכון. לא, לא, לא. בסימן קוף צדיק הוא מלמד דיני כוס, בכלל. דיני כוס, ושם הוא כותב במפורש שכשאתה, אתה צריך לתקן, מהכוס שלך אתה צריך לתקן. זה ברור כתוב. שמה זה לא, לא, לא שזה כתוב ההפך, אלא פשוט לא קיים. ללמוד ממה שלא קיים, כשיש לי משהו אחר שכתוב במפורש, זה פלא. זאת אומרת, זה הפך ההיגיון, קודם כל. מעבר לזה שזה הפך ההיגיון, אני חושב שזה לא סוגיה בדוכתא, משום שהוא מלמד את ה... בית. ג' הם נכתבו ראשונות, וקוף צדיק כתב אחר כך. אז מכל הצדדים של כללי הפסיקה, אני לא מוצא סיבה. אדרבה, אם הרב ימצא איזשהו הסבר אחר, אני בשמחה.
זה מעניין. כן, עד רבה. שאלה, למה צריך תיקון? לא חייבים לפתור בכלל מהכושר הקידוש. גם ככה יוצאים את זה בובה, נכון? לא, זה אין ויכוח, אז זה אין ויכוח, אבל כיוון שיש לה דין, האדמור הזה כן אומר, מפני שדינה כוס של ברכה, אתה רוצה לחלק עכשיו כוס של ברכה, דין כוס של ברכה, יש בו את כל כלליה כוס. אוקיי, איך שלא יהיה ההסבר, אלה שעושים אחרת יש להם לסמוך על מנהג הספרדים, ויש להם לסמוך על משנה ברורה, אבל זה לא, איך אומרים, זה לא הפשט לכאורה, כן. מה אומר בפחות פסח? כן, אני אחזור שוב. בסימן קוף צדיק הוא מלמד אותך שכשאתה עושה קידוש, אז הוא ממליץ קודם כל המלצה שלא עושים אותה. ההמלצה שלו זה שכולם ימזגו כוסות לפני הקידוש, ימלאו יין, ואחד יעשה קידוש, והכוסות האחרים יהיו גם כן יוצאים בהם ידי חובה, גם הם נחשבות כוס של ברכה, כיוון שהוא כיוון גם עליהם. זה ההמלצה שלו בקוף צדיק. אבל הוא אומר, אם לא עשית ככה, אז אתה צריך לתקן את הכוס ולמזוג לכוסות אחרים, אבל אם אתה נותן להם מהכוס עצמה, יצטרכו לתקן אותה כל פעם ששותים. זה מה שכתוב בקוף צדיק סעיפי. בסימן תעפיין ב' הוא מדבר על סיטואציה מאוד מאוד נדירה, אדם שאין לו כנראה מספיק כוסות לחלק למסובים כדי לשתות 4 כוסות. אז הוא אומר, תיקח כוס אחת גדולה ותיתן להם, אתה תשתה רביעית ותיתן להם אחר כך לשתות. אז באים דייקנים ואומרים, רגע, אבל הוא לא כתב שצריך לתקן אותו מפעם לפעם. אבל מי אמר שהוא היה צריך לכתוב את זה? זה פשוט, אתה לומד שמה שבין שתייה לשתייה צריך לתקן, אז צריך לתקן. כאילו, איך אומרים, מה הפלא שהוא לא הזכיר את זה? מה הפלא, כן? ניתן הלכה נוספת. אני רוצה להתייחס למעשה שהיה, הלכות שבת. מעשה שהיה, משפחה עשתה שבת חתן בצפון. הביאו ככה 30-40 איש, עושים סעודה, את החמין של שבת השאירו על גבי פח שתחתיו האש בוערת, עמוק עמוק בלילה, עבר שם מישהו, גילה שהאוכל אמנם מבושל כל צורכו, אבל הוא קר, מפני שבאה הרוח וקיבטה את האש שתחת הפלטה. עכשיו השאלה היא כזאת, מהם האופציות שקיימות למשפחה הזאת כדי שיהיה להם חמין למחר ביום, חם? אז קודם כל, לשיטת הרמב״ם, גם לך שיצטנן שמבושל כל צורכו, אין איתו בעיה מבחינת הבישול. אז לא תהיה שום בעיה להגיד שגוי ידליק את האש. גוי ידליק את האש, אין שום בעיה עם זה. הוא לא עשה איסור דאורייתא. אם הוא לא עשה איסור דאורייתא, אז מבחינתנו מה זה? זה שבות דשבות במקום מצווה, אין לנו בעיה עם זה, לדעת הרמב״ם. לדעת מרן השולחן ערוך בסימן שי"ח, שלך שהצטנן, הפך להיות כבר לא מבושל, נקרא לא מבושל, אז ברגע שיגידו לגוי שיחמם, יבעיר את האש, יחמם, התבשיל הזה, מה יהיה דינו? יהיה דינו בישול בשבת. בישול בשבת זה איסור תורה. אז יש כאן איסור תורה על ידי גוי. האם מותר להגיד לגוי שיעשה בשבילי איסור תורה? אפילו לצורך מצווה. פוסק אדמור הזקן בסימן רש ע"ו, סעיף ח', את שיטתו של בעל האיתור. בעל האיתור טוען שלצורך מצווה הדבר מותר. אדמור הזקן מביא שאנחנו לא עושים כמותו, רק שאנחנו לא נמחה באלה שנוהגים כמותו. זה המסקנה שלו. אז לפי דבריו, הם לא יכולים להגיד לגוי שידליק. יש רק אופציה אחת, שהיא מופיעה בסימן רש ממחת. בעצם יש שתיים, אבל נתחיל עם הראשונה. האופציה האחת, אם הגוי יבעיר את האש, ימתין עד שהאוכל יתחמם, וייקח מנה חמין לעצמו,
אז הוא עשה איסור דאורייתא, אבל הוא עשה את זה לצורך עצמו. נר לאחד, נר למאה, כבש לאחד, כבש למאה. הוא עשה אותו, את ההדלקה לעצמו, הוא נהנה ישירות מהאוכל, זה יהיה סיבה להתיר. הסיפור של אותם חבר'ה שאני מספר לכם, שבדיעבד הם אמרו לי מה היה, הגוי לא רצה להישאר עד שהאוכל התחמם, ובמילא לא יכלו לתת לו באופן ישיר, הם לא יכלו לסמוך על זה שהם לא הלכו לפשיטת הרמב״ם, לפשיטת שולחן ערוך, אז יש להם פה אוכל לא מבושל, ולהגיד לגוי שיבשל אותו, מה הם האופציות, מה אפשר פה לעשות. יש להם רק מה שנקרא עצה אחת, אחרונה. והעצה היא, אם מדובר באיסור דרבנן, א', איזה איסור זה? איסור אמירה לגוי, זה איסור דרבנן. איסור דרבנן, תנאי שני, במקום של שעת הדחק, שעת הדחק, עוד רגע הפסד גדול, זה תנאי נוסף. שעת הדחק, פוסק האדמור הזקן, על פי יורה דעה, שאפילו ערב שבת נחשב שעת הדחק. אוכל לשבת, ממש לפני שבת, אז אנחנו מתירים, זה נקרא שעת הדחק. אוכל לשבת עצמה, בוודאי שהוא שעת הדחק. והדבר השלישי, תנאי שלישי, שזה יהיה הפסד מרובה. אם מתקיימים שלושת התנאים הללו, איסור דרבנן, שעת הדחק, הפסד מרובה, אז יהיה ניתן לעבור על איסור דרבנן, וזה דבר שפוסק אותו האדמור הזקן גם כן, בשלוש או ארבע מקומות בקונטרס אחרון שלו בהלכות שבת. אז אני חוזר שוב, מהם האופציות שלהם? לדעת הרמב״ם, אין בעיה בכלל שגוי ידליק את האש, לדעת מרן השולחן ערוך. אה? כן. לא, לא, לדעת הרמב״ם לא צריך שיוכל. כן, לדעת השולחן ערוך, שזה בישול בשבת, יש להם אופציה שהגוי יאכל מתוך התבשיל הזה. ואם הוא לא רוצה לאכול, מה שנשאר להם זה במקום שעת הדחק והפסד מרובה, איסור דרבנן של אמירה לגוי, יהיה מותר. זה האופציה האחרונה. ואני אעבור לנושא נוסף, הלכות שבת. מותר לי להגיד לו לאכול מזה, מכיוון שבסופו של דבר הבטן שלו היא זה שתהנה מהעניין, אז מבחינתנו זה נחשב שהוא עשה את זה בשביל עצמו. כן, הוא אכל, הוא נהנה, זה בסדר. נהנה גם לקבל. זה נאמר על שני דברים. יש בעיה של שם יוסיף. לא, זה לגבי חולה שחדשו שם יוסיף. כן, אבל פה זה לא חולה, הוא עושה את זה לעצמו. אז בעשה את זה לעצמו, אני לא יכול לאסור על זה. לא יכול לאסור. אפילו שהכל נמצא בכמות. מה אני יכול לעשות? זה הסיר, אתה רוצה? בבקשה, הנה, זה הסיר. בבקשה. רק מה להוסיף עוד מילה אחת, שאם הם היו עוברים בלי כל הפטנטים שאמרת, והיו אומרים לגוי תחמם, ולא היה להם שעת הדחק, ולא היה להם הפסד מרובה, נגיד, אבל בדיעבד האוכל בוודאי היה מותר. לכתחילה זה לא תקין, אנחנו לא פוסקים לדעת בעל האיתור לכתחילה. אבל בדיעבד, כותב אדמו"ר הזקן, אין שום בעיה, בדיעבד, אחרי שזה כבר נעשה. וזה נכון, גם לולא דעה של בעל האיתור, כל פעם שיש פוסק חשוב שמתיר דבר, אז בדיעבד יהיה מותר לאכול את הדבר. מה אתה רוצה לשאול? הוא היה מדליק את האש מתחת לשולחן. זה המצב היה. מה? או, אז שואל רבי לב, מה עם בישול גוי? בישול גוי בדבר מבושל אינו קיים. נפסק ביורה דעה בסימן קי"ב, שבישול גוי זה רק כשהוא מכין את האוכל, אבל לא בחימומו. כאן יש רק חימום האוכל, האוכל כבר בעצם מבושל, אני רק מחמם אותו. אז לכן הדבר הזה לא יהווה בעיה כלל ועיקר. לא שומע טוב? עצם הדלקת האש, דאורייתא. כן, בסדר, נכון. אני עובר
נקודה נוספת. השאלה הזאת היא, שאל מנהל בית חב"ד באחד המקומות. בטח מכירים כולם, יש טנקים של טנקי המצוות של חב"ד, כאלה מקושטים עם כל מיני זה, שהולכים ומזכים יהודים בהנחות תפילין, כל מיני דברים, יש כמו אוטו בית כזה גדול. אני זוכר שתמיד הפריע לי, בשביל מה צריך להביא אוטו כזה גדול מחוץ לארץ? כמה עולה המיסים שלו, כמה עולה הדלק שלו, כמה עולה המוסך לתקן? זה מוסכים יקרים מאוד. שאלתי את עצמי, למה לא לוקחים אוטובוס וסוגרים אותו את כל החלונות ועושים לך טנק, אוטובוס, ממלאים אותו, מורידים את הכיסאות, עושים מה שרוצים. אני לא מכיר את המפלגות, אני מכיר רק טנקים של מצוות. זה קיים היום. אז זהו, אז אני מספר לכם עכשיו על חסיד אחד, שליח, מנהל בית חב"ד, שהוא קנה כזה אוטובוס והוא שלח אותו לטיפול. צריך הרבה טיפול חיצוני לעשות וצביעה. והוא שלח אותו לטיפול במוסך של לא יהודים. זה עובדה. שבת. עכשיו, הוא שלח את זה לפני שבת. אבל הם, את חלק מהעבודות, עשו בשבת. עכשיו, מכיוון שהם עשו את חלק מהעבודות בשבת, עשו צביעה. עשו קישוטים של מזוזה, של תפילין, של קופת צדקה. עבר שם איזשהו צלם מקומי, שבת. הוא ראה את האוטובוס שהולך להיות טנק מבצעים. הוא צילם אותו. והוא פרסם את התמונה בידיון המקומי. השליח, הוא תלמיד חכם, אומר, עד עכשיו המוסך עשה את העבודות בשבת, הוא עשה את זה בחשאי, אף אחד לא ידע את זה. עכשיו כולם יודעים שהוא עושה את המלאכות האלה, מפורסם, והערוץ צילם ויש את הכתובת מתי היה התמונה, זאת אומרת, עושים את זה בשבת. האם מותר לי להמשיך הלאה, לתת להם לעבוד בצורה הזאת? נחמו מני שמיים. אומן. אז מה הנקודה פה של השאלה? נפסק בהלכה, נפסק בהלכה שמותר לעשות מלאכה על ידי גוי בקבלנות בחשאי. מה זה קבלנות? שהגוי עושה את המלאכה, הוא מקבל שכר גלובלי על מה שהוא עושה, לא לפי שעות. מותר לעשות מלאכה בשבת על ידי גוי שלא בפרסומת. לכאורה, עד עכשיו זה היה שלא בפרסומת, עד הרגע הזה. איך אתה אומר מזוזות, תפילין, איך? כעת, זה פורסם שזה של יהודי. כעת התפרסם. עד עכשיו זה לא היה בפרסומת, עכשיו זה התפרסם. ישנו חידוש של האדמו"ר הזקן, הוא לומד פשט בבית יוסף. והוא טוען שאם בהתחלה זה היה בשקט ואחר כך זה הפך להיות בפרסום, אין עם זה בעיה. כל האיסור הוא רק שזה מההתחלה עד הסוף בפרסומת. אבל אם זה בהתחלה בפרסומת, ובשקט סליחה, ואחר כך זה הפך להיות בפרסומת, אין בזה איסור כלל ועיקר. אז למעשה, לא אמרתי לאותו אחד שצריך לשנות את הסדר, ואני רק רוצה להעיר על, לגבי הליכה למוסך של גוי. בנוגע להליכה למוסך של גוי, וזה לא רק מוסך, זה עוד פעולות. האם אנחנו, כתוב בפסוק וחי אחיך עמך, ואתה צריך להחיות את אחיך. ולמדו הראשונים כמה פרטי הלכות מהחובה הזאת. אחד מפרטי ההלכות זה שאם יש לך יהודי, אתה צריך ללכת אחרי היהודי, לקחת אומן יהודי. הרבי באחת השיחות שלו לומד עוד חידוש
אם יש יהודי אחד בעיר שלך ויש עיר יהודי אחר בעיר אחרת, אתה צריך לבקש מהעיר שלך, לקנות מהעיר שלך. אני אהיה כמו אני אהיה הקודם כזה, כן. לא משנה מה אנשים. עכשיו, אני אומר, כמו שבנוגע ליהודים, אז ככה זה גם בנוגע להבדין, לא יהודים. מה עם המחיר, כולם שאלו? מה עם המחיר? אז דן בזה המשנה ברורה, רבי ישראל מאיר מראדין, בספרו אהבת חסד. והוא מגיע פחות או יותר למסקנה מתוך רוחב דעתו שלא מחייבים את היהודי ללכת אחרי יהודי ולא אחרי נוכרי בכל מחיר. ברגע שהמחיר הוא מחיר גדול מיד, גדול מדי, מה זה גדול מדי? 10%. אם המחיר של הלא יהודי גדול, 10%, אתה כבר לא מחויב לקחת אותו. ו... 10% בין כמה? ממיליון זה 100,000 שקל, זה הרבה כסף. כן. כן. אז אתה הולך לבנות עכשיו וילה באיזשהו מקום, אז אם יש לך יהודי שמעסיק יהודים, בסופו של דבר משעובד זה ערבי, הגוי. אז אתה אומר בסופו של דבר, אבל זה תלוי. יש אנשים שמשתדלים להעסיק רק יהודים. אני מוסר שיעורים בכל מיני מקומות. יש מקומות שאני נמצא שם, טרקטורים, מכבשים, מה שאתה רוצה, רק יהודים. אין אף, איך אומרים, נעל של ערבי אין שם. אבל איך אומרים, הם מוסרי נפש, הם עושים את זה בעצמם. אבל כאשר זה לא הולך, אני לא יכול לאלץ בן אדם לעשות את זה, עד הבדל של 10%. אבל הרב, ה-10% האלה, לגבי כל גוי, או שיש הבדל בין גוי הולנדי או אנגלי לבין גוי ערבי שנלחם בנו. זה נושא שאני צריך לעיין בו, כי אני צריך, כל דבר שאני אומר אני צריך שיהיה לו סימוכים, זאת אומרת אני לא יכול להוציא את זה מהבטן, אני צריך סימוכים. אני חושב שגוי שהוא ודאי רוצח, קודם כל אנחנו יודעים שעשיו שונא ליעקב, זה הלכה, רבי שמעון בר יוחאי אמר את זה. וזה לא משנה קודם כל איזה גוי. כל הגויים בגדול הם שונאים את יעקב, בגדול. עכשיו השאלה היא אקסטרה, זה גוי שרוצה להרוג, רוצה לרצוח, מוכיח את עצמו. אני לא יודע, אני צריך להיכנס, צריך להיכנס לסוגיית הערבים ולדעת על מה מדובר. כי ישנם קולות שאומרים, עוד פעם, אני לא בדקתי, אז אני לא לוקח אחריות, שזה תלוי איזה, מי, מה, מו, איזה מאיפה, מה האידיאל שלו וכו', זה משתנה. אז אני מרים את האפשרות שלי ולפסוק בזה. אני רוצה להתייחס עכשיו לנקודה נוספת. לא באמת, מה שהמחיר אותו מחיר, יש מישהו יהודי, אבל מה שהיהודי יהודי אז כמה נכון לאבא של, הוא שומר על האבא, הוא מטפל באבא. ואתה יודע שהיהודי לא יעשה את העבודה כמו הפיליפיני, והפיליפיני והיהודי אותו מחיר, אתה צריך עדיין לחזר אחרי היהודי. פה השאלה שהוא שואל היא שאלה אחרת. הוא שואל לגבי עזרה וסיוע לאדם מבוגר, למשל. בכלל, בשירות. הגוי נותן לי שירות יותר טוב. הפירות, התוצאות שלו יותר טובות. לא משנה כרגע לבד. אני חושב ששירות, אני אחשב אותו, אני יכול לחשב אותו גם לפי 10%. תגיד לי, כמה אני אצטרך לשלם כדי להגיע באמצעות יהודי לערך כזה? היהודי פשוט לא יכול לעשות, זה מה שהגוי עשה. היהודי יחליף טיפולים לאבא, הוא לא יעשה. אתה כבר לא מדבר על בנייה עכשיו, אתה מדבר על... היהודי פעמיים בשבוע לא יבוא. במקרה הוא שיפוץ.
כן. יהודי פעמיים בשבוע ליום הולך לעבודה. כל מיני דברים, לא משנה, אני מדבר על השיעור, אתה צריך את הבן אדם. אני לא יכול לאסור את זה. השאלה שלי אם זה... אני לא יכול לאסור את זה. לא, השאלה שלי אם זה בכלל... כאילו, אני צריך לחזר עדיין אחרי היהודי. לא, מכיוון שאני זקוק פה, יש פיקוח נפש, ואבא צריך טיפול. אז אני לא יכול להימנע מהטיפול בגלל שזה או בגלל שזה או בגלל שזה. אני צריך לעשות... אני צריך שיהיה תוצאות. לא יכול לשחק עם זה. יש גבול. אבל הרב, חובה לראה על דברה, שגם יהודים יש, שופטים מאוד. אני רוצה שתגיד גם את הצד הנוסף. יש גם הרבה גויים שמתעללים בזקנים. גם זה קיים. אז מה? יש ויש. מה, אני לא יודע. יש ויש, אבל אם אתה טוען שזה בן אדם... בבנייה זה פשוט עם ענייני השירות, מה שאני פשוט עניין, בענייני השירות זה ברור שלא רק הערבי, הערבי הפלסטיני... ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. זה מה שקורה שדני ומשה יושבים אחד ליד השני, זה התוצאות. אני בטוח שאת הקירות האלה לא בנהיו. סתם. אבל אם משה בעזרת השם יחדש את בית כנסת קיבוץ גלויות, זה יהיה עבודה עברית על טהרת היהודים, נכון? ואם דני לא יהיה מוכן להביא יהודים, אז לא ייקחו אותו. טוב, חברים, אנחנו ממשיכים מעלם. אני רוצה להביא בפניכם, אם אתם התחלתם כבר בסגנון הזה, אז אנחנו נמשיך. השאלה היא, האם מותר למשטרה, אני שואל אתכם את השאלה כמו שהיא נשאלה על ידי שוטר, האם מותר למשטרה יהודית להבטח אירוע נוצרי או מוסלמי או של שאר גויים שמתנהל בשבת קודש בארץ הקודש, האם למשטרה מותר להבטח אותו מבחינה הלכתית? והשאלה השנייה, בנוגע לאירוע נוצרי, האם יהיה מותר לשוטרים להיכנס לתוך הכנסייה בכדי להבטח? השאלה הזאת מחולקת לשתיים. קודם כל, בפתח התשובה שלי, אני מוסר מחאה. אני מוסר מחאה על זה שיש גויים בארץ ישראל. אני מוסר מחאה על זה שיש מקומות של עבודה זרה בארץ ישראל. אני מוסר מחאה על זה שבמגילת העצמאות כתוב שמתחייבים לשמר את המקומות של כל הדתות. על כל זה מבחינה הלכתית אני צריך קודם כל למסור מחאה. זה שלב ראשון. שלב השני, כאשר עומדת לפניי, ואני אומר לכם, זו שאלה אמיתית, ישנם אירועים, אני לא באתי כדי לעצבן אתכם, אנחנו חיים פה בארץ הזאת, במדינה הזאת, ישנם אירועים שמקיימים אותם דתות שונות ומקיימים אותם לפי התאריכים של החגות שלהם, ולפעמים זה נופל בשבת. מה שקורה במדינה זה שהולכים למשטרה, מבקשים אישור לאירוע, מבקשים הבטחה. יש אירועים כאלה שמגיעים אליהם גויים, נוצרים, מכל העולם כולו לצורך האירוע הזה שיהיה בשבת, והשאלה היא שוטר יהודי מכשיר קשר, כתיבה, דיבורים, נסיעות, בשביל להבטח את האירוע. עד כמה שהדבר הזה הוא כואב, אחרי המחאה, אי אפשר לאסור להבטח אירוע כזה בשבת, והסיבה היא מאוד פשוטה. השבחה שלי. אנחנו לא יכולים לאסור אחרי שהמדינה כבר כפתה על עצמה שלא כדין ושלא כהלכה שהיא מחזיקה פה עבודה זרה, ואחרי שהיא כפתה על עצמה
שהיא משמרת את העבודה הזרה, ושהיא מאפשרת לאירועים להיות בשבת. אחרי שהיא כפתה את זה, האם המשטרה, וזו השאלה, יכולה לבצע את השמירה בשבת תוך חילול דאורייתא? התשובה היא, אי אפשר לדאבוננו לאסור את זה. ואני אסביר למה. אנחנו צריכים להיות אנשים עם שכל בראש. מה קורה אם מחר מודיעים שהנוצרים, האיוונגליונים, אני אגיד איך קוראים להם, אוונגליסטים, ביקשו ממשטרת ישראל שמירה לאירוע והיא דחתה את בקשתם. אני לא שואל אתכם מה קורה פה, אני שואל אתכם מה קורה בעולם כולו ליהודים שנמצאים פה ושם ושם ופה. פעם על שולחן הניתוחים, תחת ידיו של איזשהו רופא נוצרי, ופעם במקום אחר שאנחנו לא יכולים לשער. הסכנת נפשות בזה גדולה ביותר. בפרט בדורנו, שכל הדברים האלה רצים מאוד מאוד מהר בתקשורת, הדברים מתפרסמים מאוד מאוד מהר, יש פה חשש בסיסי, אמיתי, לא מדומיין, לסכנה של יהודים בכל מיני מקומות, בתפוצות, גם בארץ, אבל בתפוצות בעיקר. ולכן אין לנו אפשרות להכניס סכנה בפיקוח נפש. אם אתה להם לא נותן את השירות, הם לא ייתנו לך את השירות, ועוד אלף פעמים ככה. אין לנו אפשרות למנוע את זה. ולכן ההנחיה באמת של משטרת ישראל בדברים האלה, לדאבוננו הרב, כן. הרב לב אומר, בעצם הוא טוען עליי, מדוע אתה לא אומר שכשיש אירוע גדול עם הרבה אנשים, אז יכול להיות איזשהו פיגוע? זה התכוונת? תוצאה. תוצאה. של גויים, כן. אתה אומר אירוע של ערבים? שם זה פיקוח נפשות, זה כבר ביטחון לחלוטין. עם ערבים זה אירוע ביטחוני. על זה לא העליתי בכלל את הנושא, את השאלה. לכן בכוונה דיברתי על נוצרים, ואולי אפילו נוצרים אוהבי ישראל. הם לא יעשו לי שום דבר, אבל מה שהתפרסם בעולם יכול לעורר כל מיני חמומי מוח. לכן, לא הבנתי את השאלה שלך בהתחלה. כן, אני מסכים איתך לחלוטין, זה השלמה עם הגלות. עכשיו תאמר לי בבקשה מה אני עושה, מה אני עונה לשוטר. עכשיו הוא צריך לדעת על השבת הקרובה, מה אני עונה לו? כן, אני אמרתי לו את זה. אתה צודק. מבינים שם בארצות הברית, בית הכנסת. ודאי שלא. ודאי שלא. שיעלו אותה. בטורקיה, לא יודע איפה. אני שואל שאלה לשבת הקרובה, משה. רגע, אבל תכף זה להבין. סתם דוגמה. במלחמת יום העצמאות. לא נלחם כי מה יעשו ליהודים בתימן? מה יעשו ליהודים באלג'יריה? יש מלחמה, מה נעשה? אין ברירה. נכון, עכשיו אתה הרב, אני מכתיר אותך עכשיו בתור הרב. שואל אותך השוטר, ללכת או לא ללכת? להקים מרד או לא להקים מרד? מה אתה אומר לו? זהו, אני אומר, זה בעיה. כן? זה בעיה, אני מבין את ה... איך אומרים? אני מבין את הכאב שלך, אני באותו כאב. אבל כשאני מוריד את הדברים למעשה, אין לי פתרון. אז בנושא אחר אולי שדומה לזה מאוד, האם לשוטר מותר להבטח את מצעד הגאווה? אני רוצה עכשיו שנייה אחת, אני רוצה שנייה להשלים את השאלה הקודמת ואז אני אוכל לקבל שאלה נוספת. בנוגע לשאלה הקודמת, ביחס לכניסה לבית עבודה זרה, האם הדבר הזה הוא מותר על פי ההלכה או שהוא אסור? אני לא רוצה להעלות את הנושא הזה, אתה יודע משה למה? כי אני לא רוצה לתת את זה לגיטימציה בכלל, לא רוצה לדבר על זה בכלל. בנוגע לעבודה זרה, אנחנו יש לנו בשולחן ערוך ביורה דעה
מחלוקת ראשונים, הבית יוסף מביא מחלוקת ראשונים בסימן קוף ממתת. האם כאשר יש לנו מחלוקת ראשונים, האם מותר להיכנס לבית עבודה זרה במקום של פיקוח נפש? מחלוקת רשב"א, ר"ן, יש מחלוקת. באותם הפוסקים שטוענים שאסור להיכנס, לעניות דעתי הסיבה שלהם, וככה משמע מלשונותיהם, זה מפני שאם תיכנס עלולים לחשוד אותך שנכנסת לעבוד עבודה זרה. לכן בנידון דידן, הרב, מה שאלה? לא הבנתי. אתה לא היית פה. לא, אני שמעתי. או מפני פיקוח נפש להציל שם מישהו. הפוסקים שאוסרים הם חוששים שמא ייראה, שזה שמא יחשדו שהאדם נכנס לעבוד עבודה זרה. לכן לעניות דעתי במקרה הזה גם אלה שאוסרים יתירו. שוטר שלבוש במדים, רואים כולם שהוא בתפקיד, כולם מבינים מה הוא עושה כאן, לאף אחד אין שאלה אם הוא בא לפה כדי לעבוד עבודה זרה או משהו אחר. לכן לא חושב שיש עם זה בעיה, ואני אומר עוד פעם, הנושא הזה לכשעצמו הוא נושא כאוב, אבל איך אומרים, זה המצב לעת עתה, וההלכה אמורה להתמודד עם כל מצב שהוא, גם עם המצב הלא נעים, הנעים יותר או הנעים פחות. אני רוצה לעבור להלכה אחרת. אבל לפני זה, אם יש מישהו שרוצה לשאול שאלות, ניתן קודם זמן לשאלות לפני שאני עובר להלכה אחרת. מישהו רוצה לשאול משהו? אין? נגמרו השאלות. מה היחס ההלכתי, וזו שאלה ששואלים אותה הרבה פעמים בבתי הדין, מה היחס ההלכתי לבדיקה של פוליגרף, בדיקה של מכונת אמת? אתה יכול למצוא הרבה מאוד פעמים שבתוך בוויכוחים שיש, לפעמים בין בני זוג, לפעמים בין שני בעלי דין שותפים, בדיקת פוליגרף. בבית הדין אני רואה בפועל שמצד אחד הדיינים לא סומכים על בדיקת פוליגרף לחלוטין לא. והסיבה, מפני שיש לה 20% טעויות. זה מעט או הרבה? המון. יש לה מצד שני כמעט אין יום בבית הדין שלא נותנים את ההצעה, אתה מוכן להיבדק בפוליגרף? את מוכנה להיבדק בפוליגרף? איך אפשר להבין את הסתירה הזאת? התשובה היא, זה שבית הדין משתמש באיום הזה. האם זה נראה לך, ומצרפים את זה הרבה פעמים לנקודות נוספות,
כדי להחליט האם הבן אדם הוא באמת או לא באמת, האם הוא מוכן, אם הוא היה מוכן, סימן שהוא לא... אין לו מה להסתיר, נגיד זה ככה. אתה רוצה להעיר משהו? אתה מגלה סוד מהבן דין, לסוד, לסודים. אני יודע שאני... הרב, לסוד של רשי, שהוא אומר את זה עם החמור, שהוא אומר, פרשת קודמת, שבני ישראל דחקו פה לשלוח ברגלים, הוא אומר, אני נותן לכם ארץ כזאת, כאדם שאומר לחבר שלו. הוא רוצה לראות, כן, כן, נכון, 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 הוא רוצה לראות. הוא חושב שהוא לא ירצה לשלוח, בסוף הוא אומר, בכל זאת הוא רוצה. כן, כן. אבל אני רוצה לומר לך, משה, שגם אחרי בן אדם שמוכן ללכת על 80% אפילו, שספק, זה אומר משהו. גם אחרי שהוא יודע ש-20% זה זיוף, זה מגלה משהו, זה אומר משהו. נקודה נוספת, שהיא רודפת אותנו, כמה זמן יש לי? אני לא הסתכלתי בשעון. כמה זמן לשעה וחצי? לא, כמה זמן ל... אתה יודע שאנחנו מסיימים. שעה וחצי. שעה. אתם מדברים לפה? אה? עוד רבע שעה. אז... כן. אז אני רוצה להתייחס לעוד דבר שהוא מתרחש. אז אתה, אז אתה תגיד לי מתי עברה רבע שעה, אתה, אתה, אתה תגיד לי? כיוון שהזכרתי את בית הדין, אז אני אגיד עוד מילה. נכון להיום בבית הדין, אנשים באים כדי להתגרש. אני מדבר על בית הדין הרבני. זה מה שקורה נכון להיום. והרבה פעמים אנשים שואלים את השאלה, אנשים צעירים שיש להם ילדים, הם שואלים את השאלה איזה אופציה כדאי להם לקחת. פעם הסדר היה זה שילדים נמצאים אצל האמא, אוטומט. עד גיל 6 ודאי. מגיל 6 יותר מצוי שיהיו אצל האמא, מה שנקרא משמורת של הורה אחד בלבד. היום, ואני אומר בפה מלא, זה לא נובע מסיבות הלכתיות, זה נובע מסיבות תקציביות. הבית המשפט, ולהבדיל בין חול לקודש, בית הדין, הוא מציע הרבה פעמים משמורת משותפת, והוא מציע את זה כברירה ראשונה. מה שעומד מאחורי ההצעה שלו, זה כל מיני מחקרים שלדעתי הם מפוקפקים ולא מספיק מיוסדים, שכאילו זה טוב בשביל הילד שיש לו שני בתים. שגם כאן וגם שם. מה זה טוב בשביל האבא? שהמחיר שהוא צריך לשלם למזונות יורד בלפחות שליש, אם לא יותר. וככה זה היום מתגלגל. אני רוצה לספר, סיפור מהרבי. לא שומע? למה אתה מפקפק במעשה בית הדין? לא, בית הדין לא עושה את זה בגלל שככה ההלכה אומרת. הרגשה שלי... אז בוא אני אספר לך למה. כי בית הדין בעצמו מפקפק בזה. הוא עושה את זה מפני שהעזרה הסוציאלית אומרת ככה לעשות, מפני שבית המשפט קובל אותו להציע את זה כהצעה ראשונה. זה לא משהו שקשור להלכה. זה לא כתוב בשולחן ערוך. זה בדיוק, מה התועלת של הילד? עכשיו, הם עצמם, כשאתה קורא את המחקרים של הסוציאלי ושלהם, אין להם ראיות לכלום. זה מין, קודם כל תקעו את החץ ואחר כך הקיפו את העיגול. אין שום ראיה לכלום. עכשיו, מה שאני מבקש לטעון זה על פי התורה, וזה הסיפור שרציתי לספר,
שהיה פעם שהרבי סיפר למישהו ביחידות, נתן לו פירוש חדש למה שכתוב בתנ"ך על שלמה המלך, מה שנקרא משפט שלמה. משפט שלמה, באו שתי נשים, כל אחת טענה שהילד שלה, ושלמה אמר גזורו, והוא רצה לדעת מי זו האמא האמיתית שהיא לא תסכים. אז הרבי שאל, איך יכול להיות ששלמה החכם מכל אדם נתן אפילו מה שנקרא באופציה, אפילו שהוא רצה ככה לתפוס את הרמאי, אבל אפילו באופציה אדם חכם נותן רעיון כזה לחתוך בן אדם לשתיים? ואני אסביר לכם למה הכוונה. הכוונה היא, זה ניסיון לבחון, זה גם ניסיון האקדמי. אפילו בניסיון לבחון, היום, היום, היום מדברים על חקירות שעושים, חקירות במשטרה או חקירות בשבק. אז הנטייה, אני לא אומר לכם מה קורה בפועל, אבל הנטייה היא שיעבדו יותר על תבונת חוקר ולא על מכות. מה רוצים ממך? שגם בצורת ההגשה של הדברים תמצא דרך לעשות תחבולות ולא תשתמש בהפעלת כוח. אז על דרך זה, שלמה, חכם מכל אדם, אז הייתי מצפה ממך שברוב תבונתך וחוכמתך גם הרעיון שתביא יהיה רעיון מסתבר, רעיון שמכילים אותו ולא גזור. אז הרבי אמר דבר מעניין, הוא אמר שהוא מבין שהגזור הוא לא היה לקחת סכין, יש 70 פנים לתורה, אבל הגזור הוא לפי הפירוש שלו, זה לא היה לקחת את החרב ולחתוך לשתיים כפשוטו, אלא לחלק את הילד שבוע כאן, שבוע כאן. ועל זה הוא בדק את האמא האמיתית, שהאמא האמיתית מבינה שהילד לא יגדל בריא ברגע שהוא קופץ מהכה לאטם ומהטם לאחה. זה לא, אני מוכנה שאותי הוא לא יכיר בכלל, שלא יהיה אצלי, יהיה רק אצלה, אבל שיהיה יגדל בריא ושפוי. והנקודה הזאת של הבריא ושפוי, שהיא חשובה מאוד, היא חוזרת על עצמה מבחינה הלכתית בהרבה וריאציות שונות. למשל, החתם סופר באחת מהתשובות שלו דן על ילד שהוא קצת מפגר, קצת, והוא זקוק לבית ספר מיוחד. הבעיה היא שבחוץ לארץ הבית ספר המיוחד הזה היה בית ספר של נבלות, טרפות, לא היה אוכל כשר שם. מה עדיף? אז הוא דן שם בהרבה פרטים, אבל בין הפרטים שהוא דן שם, ואני לא פוסק עכשיו הלכה על מקרה מסוים, אבל רק הרעיון שלאלוקים חשוב שהבן אדם יהיה נורמלי, והנבלות והטרפות, אם אין לי דרך אחרת לעשות אותו נורמלי, הם משניות. שילך לבית הספר. אני שוב לא פוסק הלכה, אני רק אומר את הגישה. חשוב לתורה שבן אדם יהיה שפוי, שהבן אדם יהיה בפוקוס. כל מקרה חייב לנדון לגופו, כי לוקחים פה כמה דברים בחשבון. אבל זו נקודה שממנו אנחנו לומדים גם להקשר שלנו. כשהילד מחולק, בחשיבה התורנית, לפחות על פי משנתו של הרבי, זה לא תמיד, כל כלל יש לו יוצא מן הכלל, אבל לא תמיד זה אמור להיות משהו שהוא בונה אותו, משהו שהוא עוזר לו. ואני מילה אחרונה, אם כבר בבית הדין אז עד הסוף. יש בבית הדין מצב של חלוקת הרכוש, וזה נקרא חוק יחסי ממון, או בלשון אחרת חוק שיתוף. החוק הזה אומר
שבני הזוג מתחלקים חצי חצי בנכסים שהם עשו אותם ביחד. החוק הזה עומד בניגוד למה שכתוב בתורה. כי בתורה כתוב, מה שקנתה אישה, קנה בעלה, והחלוקה הזאת היא חלוקה אולי הגיונית, אבל היא לא על פי תורה. נחלקו הדיינים בדורנו איך להתייחס לחוק הזה. חלקם מקבלים אותו בזרועות פתוחות וטוענים שהוא לגיטימי, לא צריך, הכל בסדר איתו לכתחילה. חלקם טוענים זה לא תקין על פי תורה, אז הם עושים קניין עם בני הזוג שאתם מוכנים לחלוקה הזאת. וכאן אני פונה אליכם, אתם אנשים חכמים, כאן עומד לדיון עכשיו, נכון לעכשיו ממש, וזה עדיין דבר שהוא מתנדנד בבתי הדין והוא לא ברור. בוא נאמר וקיבלנו את חוק שיתוף, חוק יחסי ממון. יש עורך דין, יש לו משרד, היה נשוי 20 שנה עם אישה, היא טיפלה לו בילדים, הוא יצר משרד, יצר קליינטים, המשרד שווה X כסף ועוד ועוד X כסף. אבל יש לו משהו אחר שנקרא מוניטין. מוניטין זה גם דבר ששווה כסף. הוא יצר ב-20 שנה את המוניטין שלו. האם הוא צריך לחלוק איתה או היא איתו? היו לי סיפורים כאלה וסיפורים כאלה. מוניטין שהיה לה וסיפורים שהיה לו. האם הוא צריך לחלוק איתו או איתה את המוניטין של השנים הללו? האם זה גם נכלל בתוך השיתוף הזה או שזה משהו רוחני לחלוטין? זה עומד... תמיכה שאחד תומך בשני, זה מאיפה לקבל את המוניטין? לכאורה, אם אני מקבל את חוק השיתוף, אז זה עד הסוף. אם לא תטפל בילדים... אז איך הוא יעשה את השם שלו? איך הוא יעשה את השם שלו? הבעיה היא איך אפשר לשער את זה גם כן. איך אתה יכול מוניטין לשער כמה הם שווים? איך אתה יכול... טוב, איך שלא יהיה, אנחנו... לא, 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 אחרי, אז זה... לא, לא, זה אחרי. בטח מסגרת הניסויים, כן. אז אני מספר לכם, רק תיקחו בחשבון, זה מחשבה, כאילו, איך לחלק את זה מבחינה רעיונית, אתם... תחשבו על העניין. נסיים רק ככה. חבר'ה, אנחנו נמצאים בגלות, והגלות הזאת יצרה שיש לנו הרבה מוניטין, הרבה מסירות נפש, הרבה עשיית מצוות, הרבה מסירות נפש לעשיית מצוות. כמו שסיפרו על המנוחה, על המסירות נפש שלה, על הדקדוק שלה, על הכבוד שלה לבית כנסת, על ה, על ה, על הדקדוק שלה במצוות, באופן שהוא למעלה מכל מדידה והגבלה. לא רואים דברים כאלה, לא רק בדור הזה, אלא גם בדורות קודמים לא רואים דברים כאלה. משהו נדיר לחלוטין. אני שמעתי והתפעלתי בצורה יוצאת מן הכלל. יש לעם ישראל, הגלות הזאת יצרה מוניטין. משום שהגלות הזאת העמידה אותנו במצבים לא סבירים, במצבים לא רגילים. כי עליך הורגנו כל היום. בני ישראל עשו ועושים אקסטרה, הרבה מעבר למה שקדוש ברוך הוא ציווה. הם מכבדים, הם מעריכים, הם מעריצים, הם משכיבים כוח וכסף בשביל לעשות את רצון הבורא. ואני רוצה לומר לכם, עם ישראל בגלות זה כמו אישה גרושה. והקדוש ברוך הוא צריך להחזיר את הגרושה, והוא צריך לשלם על כל המוניטין האלה בכפל כפליים. ואנחנו מתפללים בתוך כלל ישראל שהאור של הגאולה והאור של משיח צדקנו שיבוא במהרה בימינו, הוא יהיה כל כך עז וכל כך חזק, שכשאנחנו נסתכל על הגלות אנחנו נגיד, בשביל זה היה שווה. שאנחנו נראה את האור של הגאולה כל כך חזק, שאנחנו נגיד, בשביל כזו עוצמה, בשביל כזה קדושה, אז כל העניין היה כדאי. עודך השם כי ענפת בי. וזה הבקשה שלנו מהקדוש ברוך הוא. וכשאנחנו מתכוננים עכשיו לחודש אלול,
אז כתוב בחסידות, והרבי חוזר על זה, שכשיהודי עושה את עבודת השם שלו כמו שצריך בחודש אלול, אז הקדוש ברוך הוא כותב וחותם אותו לשנה טובה עוד לפני ראש השנה. אנחנו עוד יכולים בחודש אלול של תשע"ט להירשם לספרן של צדיקים לשנה טובה ומתוקה, בטוב הנראה והנגלה, למטה מעשרה טפחים, ובעזרת השם שנצליח לעשות את זה בפועל ממש, ושהשנה הבאה עלינו לטובה תהיה שנה לעילה ולעילה בכל הבחינות, וביאת משיח צדקנו במהרה בימינו אמן.